ואנחנו עולים לדירה של רוני בשכונת גילו, כמו בכל אשמורת הבוקר, ומתכונן לקריאת המואזין מבית ג'אלה הסמוכה לביתו. כל האורות הירוקים שאתה רואה, יש לך פה אחד, שתיים, יש פה למעלה שלוש, ארבע. הם לאט לאט יתחילו להידלק, אתה תראה פה איזה 13 מגדלים שלהם. והם החליטו להרים את הווליום כאילו עד הסוף. עכשיו באמת בגלל שהשעה השתנתה, אז אני מחכה לבשמלה שלהם, ואז אני נותן להם, במקום שישמעו בשמלה רחמן רחים, אז הם שומעים בשמלה שמע ישראל. ברגע שהם יבינו שיהודים יותר לא מורידים את הראש, אני מקווה שזה יחזיר אותנו למצב של פעם. שאלף, קודם כל לחזור למצב של שלום, ולא של מלחמה. אבל שיהודי יותר לא שותק.